כלומר, ואת חולה, פצועי המלחמה, מתנדבים של הגוף, הצלחת חיילינו לגמור את המשימה להשמיד את אויבינו ויחזרו לביתם שלמים ושמחים. להחזרת כל החטופים והאסירים, ריבונו של עולם. מה נוכל להגיד עם ברכה? אנחנו נמצאים בימים נפלאים מאוד. המלחמה האחרונה בהצלחה אדירה של חיילי ישראל בעזרת השם, אי אפשר להבין בלי אחרת, אחת זה השם, נסתיים בזמן קצר לפני שיום אחד שהמרגלים יצאו לתור את הארץ. המרגלים נחלקו ממשה רבנו. משה רבנו היה איש ארץ ישראל. הוא הוביל אותנו לעלות לארץ, לבנות את הארץ, לנטוע בה. הם נחלקו ממנו. פרשת השבוע לא רק נחלקו ממשה רבנו, חלקו על משה רבנו. ואנחנו, בחסדי השם, השם יראה לנו שהחיילים שלנו ולומדי התורה שלנו ביחד יצרו את המצב של ישועה עצומה לפני הפרשיות האלה, לפני ההופעה הזאת שהמרגלים יוצאים, לפני ההופעת פרשת קורח של מחלוקת, שאנחנו באחדות ורוצים יחד את ישועתם של ישראל. איזה נפלאים מעשה השם. לכן אנחנו פה אמרנו בעקבות פסיקת רבנים רבים להגיד, כבר אומרים את ההלל וכבר חלק מהאשכנזים אומרים את הברכה, אז אמרנו לברך את השם בהלל שלם, כי אי אפשר להישאר אדישים על המצב הזה. לכן ישועת השם צריכה לתת כל אחד בלב להודות כל הזמן ולהעריך בתפילת מודים שבברכת העמידה, להעריך שם לאט לאט, לראות כמה שהתפילה הזאת נפלאה להודות להשם. ונזכה בריקודים סוערים עם אבותינו הקדושים במהרה בימינו אמן. בואו לחשב